היי בנות, אני אהבה מסכם סרטון על קניות שקניתי מליטיקר וזאת הקבלה. אז כן, בואו נתחיל. כמו שאתם רואות שיניתי מיקום, אז בואו נתחיל. אני אתחיל לפי הקבלה, והדבר הראשון זה הציטון, משובח חדש. אז כן, הנה הציטון. ואם תשמעו רעשים, אז סליחה, וזה עלה 2.60 אגורות. אז נעבור לדבר הבא. הדבר הבא זה ספוג צילינדרי מקצועי NBR, שזה זה. והוא משופע משני הצדדים, ויש פה שיפוע כזה, וזה עלה 2.50 אגורות. הדבר הבא זה אודם מספר 42. כן, וזה האודם הזה. הנה מספר. רגע, הנה. 42. נראה לכם איך הוא נראה. ככה. כן, ואני אעשה סוואץ'. וכן, ממש רואים אותו במצלמה, אבל ככה הוא נראה והוא יפה. אז נעבור לדבר הבא. הדבר הבא זה לק מספר 17. ככה נראה הלק. הוא ממש יפה, הוא פחות כזה, הוא יותר בייבי כזה. והוא מספר 17. והוא עלה 4.5, ואם שכחתי להגיד, גם זה עלה 4.5 שקלים. אז בואו נמשיך. הדבר הבא זה בושם. זה הבושם הזה שאני אוציא אותו דקה מהחפיסה ואני אקרא איך קוראים לו ואני אראה לכם אותו. אז ככה הוא נראה. וזה הגמאי, שזה הגמאי. לא יודעת, נראה לי ככה קוראים לו. הגמאי. הגמי. לא מאי, מי. הגמי. וכן. אני לא ממש טובה באנגלית, אז תסלחו לי. וזה... כן, ככה, ויש לו ריח די חזק, הוא באמצע כזה, והוא ממש יפה. וקניתי אותו אני ואור מאורש פור יו. אנחנו קנינו את אותם דברים, וכן, אז קנינו גם, יש לנו את זה. לא בדיוק אותם דברים, אבל כעיקרון קנינו כמעט... קנינו אותם דברים בערך. רק שהיו כמה דברים שהיא קנתה יותר וכאלה יותר כסף, אז כי הביאה יותר כסף, אז כן, וזה עלה 6 שקלים. ובואו נמשיך. צמרונים לתיקון והסרת איפור, אז אני אראה לכם. כן, זה זה, וכולם מכירות את זה. זה למעלה עגול כזה, ולמטה זה שפיצי. זה כאילו שתי צדדים.